בסייעתא דשמיא אחים יקרים, פרשס מעשה תופשים פי בייז, אנחנו גם נכנסנו לתשעת הימים. אני רוצה להגיד לכם רבוי סי, מסר נפלא עד מאוד, שווה מיליונים. שימו אותכי נפשכם. בפרשס השבוע כתוב המסעות של בני ישראל, התורה חוזרת על כל המסעות. זה בא ללמד שהמסעות לא היו משהו מקרי. היו במקרה כאן ויחנו וייסו ויחנו, לא לא לא, כל דבר היה לו תכלית, לכן יש מקום לחזור על זה. זה משהו שהוא מרמז על כל מיני שימו יישא קוידש. אפילו יש כאלה שאומרים שרשי אומר שמה, משל עם מלך שנסע עם הבן שלו להתרפות, ואחרי זה בחזור הוא אומר לו, כאן ישנו, כאן הוקרנו. אז אומרים, זה לא סתם, כאן ישנו במעמד הר סיני נרדמו, וכאן הוקרנו זה, והשקור חו בדרך, משל לא נממולק. זה רמזים. וכאן אני רוצה להביא אתכם למסר שנוגע לנו מאוד, למסעות שכל יהודי עובר בחיים שלו. אתם יודעים שהגמרא אומרת שהיה יהודי אחד, קראו לו אליעזר בן דורדיה. בסוף קראו לו רבי אליעזר. אליעזר בן דורדיה, הוא היה שטוף מאוד בעריות, השם ישמור, בטייבה. הוא יכל ללכת עד קצה העולם ולשלם כסף רב לכל איזה, השם ישמור, פרוצה שהייתה משלמת, שהיה צריך לשלם. זה היה נורא והיום. בסוף הגיעה לו התעוררות דווקא דרך הפרוצה בעצמה, והוא התעורר, הוא התחיל להגיד, ימים ונערות בקשו עלי רחמים, ערים וגבעות בקשו עלי רחמים, ובסוף הוא הגיע למסקנה, אין הדבר טוב לו יהיה לו בי, שם ראשו בין ברכיו, בכה עד שיצא נשמתו. יצתה בת קול, רבי אליעזר בן דורדיה, מזומן לחיי אוהל המבוא. שומעים? בכה רבי, רבינו הקודש בכה על זה. יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בכמה שנים. ולא עוד אלה שקוראו לו רבי. לא רק שהוא קנה עולמו בשעה אחת, קראו לו רבי. אז פשוט תמיד מבינים למה קוראים לו רבי, כי הוא לימד את המסר הזה שאפשר להיות כל החיים, ובסוף תשב ואין שעד דקו, כמו שחזל אומרים, הדכדוכו של נפש, אף פעם לא מאוחר. ברגע האחרון הוא תיקן הכל, והוא מזום לך עם אבו בלי דין, בלי איסורים. זה המסר שהוא נתן. האמת היא, למה בשביל זה קראו לו רבי? זה הרי בעצם כבר כתוב בפסוק, תשב ואין שעד דקו. אבל הוא הראה את זה בפועל. אני חושב פשט חדש ונפלא מועיד למה קראו לו רבי. אתם יודעים, יש הרבה אנשים שמתהלכים עם מחשבה פנימית של ייאוש כלשהו. למה? בגלל דברים שהם לא עשו טוב בחיים, או שהם לא למדו מספיק, לא עבדו את השם מספיק, לא התפללו מספיק, לא עשו מה שצריך בזוקו וחסד במיד. ויש כאלה שמרגישים שאין להם כוח לקום מכוח זה, אני כל כך הרבה לא בסדר, וכל כך הרבה לא עשיתי בסדר, כבר משהו נשרף. יש הרבה שמסתובבים בדור הזה עם המחשבה הזאת. אתם יודעים מה שרב לזה בן דודי ילימד? אתם יודעים מה שכתוב במקובולים? רב לזה בן דודי היה גלגול של יויחונון כהן גדול, ששימש 80 שנה בכהונו גדולו, והיה צדיק, ובסוף נעשה צדוקי. אז מה התיקון של הנשמה הזאת הייתה? שכל החיים הוא יהיה רשע ובסוף יתקן. זה היה התיקון. כל החיים הוא היה צדיק ובסוף הוא נהיה צדוקי, אז כל החיים הוא יהיה רשע ובסוף הוא יתקן. תגידו, אתם שומעים מה שכתוב כאן? שבעצם כל הנפילה שהייתה לו כל החיים מבחינה רוחנית, הייתה תוכנית שמימית. תארו לעצמכם שהיום על עצמו, זהו, הלך עליי, אין סיכוי. הוא היה מפסיד את התיקון המיוחד שלו, שבשביל זה הוא בא לעולם. הוא בא לעולם כל החיים לחיות בנפילות, כדי בסוף לבוא ולתקן, וזה התיקון המיוחד לו, כי את כל החיים בסדר הוא כבר עשה. כי הוא היה יוחנן כהן גדול של 80 שנה היה צדיק. כל התיקון המיוחד לו היה לעבור את כל הנפילות, ובסוף להתרומם. תשמעו טוב את המסר כדי שלא תבין אותו לא נכון. זה לא הכוונה שאתה מגיד, אני גם כזה, אז אני עכשיו אתן לעצמי. לא, לא, לא. במה שנוגע לעתיד, אתה כל רגע צריך לחשוב, רגע, עכשיו אולי נקודת הבחירה שלי, שעכשיו אני צריך לקום. אולי אצלך זה 20 שנה ראשונות, 10 שנים ראשונות, 5 שנים ראשונות, שנות הבחרות, לא יודע מה, מה שהיה עד היום. אני מתכוון רק להגיד דבר אחד, במה שנוגע לעבר, לקחת את העבר הלא טוב שהיה, שלא למדת מספיק, או שלא התפללת מספיק, או שלא עשית מספיק, מצוות כמו שצריך, או שלא שמרת את העיניים מספיק, או דיבור, כל דבר שלא יהיה. לקחת את זה למקום של שברון ועצב, זה טעות בהבנה. זה רב לזר בן דודי ילימד, לכן הוא נקרא רבי. תלמדו ממני כל הדורות שכל הנפילה של חיים שלמים זה לא סיבה להיכנס לדיכאון ולעצב ולייאוש, כי אולי יש תיקון מיוחד שאתה בא לעשות דווקא במה שעברת. זה דוגמה שכל המסעות הם לא סתם. זה מסעות של כל בן אדם בחיים, ואותו דבר תשעה יומים. זה לא נעים מה שכלל ישראל, הרי זה ירידה רוחנית. מה זה המרחק הזה שלא זכינו עדיין לביזה מקדוש? צריכים להבין שגם זה חלק מתוכנית אלוקית, מה שנוגע למה שהיה עד היום. ודאי שצריכים להתגעגע ולרצות ולהתפלל, אבל במה שנוגע למה שהיה עד היום, זה תוכנית אלוקית שדווקא משם צריכים לפנות לקודש ברוך הוא ולהתחבר אליו. תשמעו את המסר הזה. רב לזר בן דודי נקרא רבי,
כי הוא בא ללמד לכל הדורות, אל תישבר ואל תתייאש מדברים שלא עשית בסדר עד היום. כי ייתכן וביקשת משומס השם אלוקיך ומשום דייקה, שדווקא המעברים שעברת עד היום, זה משהו מתוכנן מגלגולים קודמים, אתה לא יודע אפילו את התוכנית האלוקית פה. הנפילה היא לא סיבה לייאוש. זה חלק מהתוכנית המיוחדת שמשם אתה מגיע לשלמות היפה והמיוחדת שלך. אני אביא לכם עוד דוגמה קטנה של חז"ל, בזה אני מסיים. חז"ל אומרים שאין מעמידים פרנס על הציבור, אלא אם כן יש לו קופה של שרצים מאחוריו. דיינו שהוא עשה דברים לא כל כך זה בהתחלה. למה? שאם תזוח דעתו, הוא יתחיל להתגאות על הציבור, יגידו, אדוני, אדוני, לך אחורה. זכר שמה? אז אני אומר, כמה, זה לא ימולת להגיד שהמכשולים שהביאו לו בהתחלה מן השמיים, כי רצו לתכנן לו תוכנית להביא אותו למקום מאוד גבוה, ולא רצו שהוא יתגאה, אז בראש הביאו לו את המכשלים מן השמיים, כדי שכשהוא יגיע לתפקיד המחיר, הוא לא יהיה לו גייבה, כי הוא כל פעם יזכור, אני לא יכול מדי להתגאות, הרי יש לי, תראו. זאת אומרת, תראו עוד איזה היבט, למה לפעמים המכשולים עצמם מגיעים מן השמיים לבן אדם, כדי לשמור עליו מבחינה רוחנית, שכשהוא יגיע, הוא יגיע למשהו מאוד מיוחד, הוא לא יתגאה ויאבד את הכל. המסעות, תדעו לכם, זה חלק מהתוכנית. המסעות הם חלק מהתוכנית השמיימית. המסעות הרוחניות אפילו, ההתמודדויות. אדם אומר לעצמו, לפעמים יש בחור מבוגר, אומר לעצמו, אם הייתי מתחתן צעיר, הכל היה נראה אחרת מבחינה רוחנית. יש כאן תוכנית אלוקית. אם הריק הקודש היה פה, היה אומר לך, אתה בגלגול קודם היה כך וכך. ולכן אתה צריך להגיע לכך. מי עכשיו כבר יהיה בסדר, יהיה ישוע, אבל כוונה היא, אל תצטער אף פעם על כל מיני נפיל, מבחינה רוחנית. אכפת לו הצד הרוחני, אני לא מדבר עכשיו שאכפת לו שיש לו קשיים, הוא מאמין שכל מה שהשם עושה זה טובה. אבל מבחינה רוחנית, אז אני נפלתי בגלל זה ונכשלתי בגלל זה ולא היה בזה. זה חלק מהתוכנית. רב לזר בן דודי, מזומן לך יועיל למבוא, בלי דין, בלי איסורים. תיקן הכל, איך תיקן הכל? כי זה התיקון המיוחד שלו דווקא אחרי כל הנפילה הזאת. הבנתם אחי ורעי? מוצ'אבס.